טוב, לא אכפת לי. טוב, אז שלום לכולם, ברוכים הבאים לחלק השני של הפרק הראשון. זאתי התחלה חדשה. כן, כן, הסרבר קרס, שלנו הקודם, אי אפשר לפתוח אותו יותר. ואיתמר לא יכול היום, גם זה במריבה אפלס. אז בואו שלא נמצאים כאן, איפה אתם? היי, מה קורה? הראשון הוא אור. אור, תגיד שלום. שנייה, אני אעשה טיפי לשחקן השני שקוראים לו יאניקו. קוראים לו יאן או יאניקו, והנה הוא כאן, היאן. והשלישי, והנה הוא כבר פה, היאן, תגיד שלום. וזה יאן. והנה השלישי החביב, פיירפייס, מנהל שרת מצליח מאוד. הלו. פיירפייס, הנה, כן. כולם שמעו, לפיירפייס יש סרבר מצליח. כולם נשמח אם תיכנסו לסרבר הזה. אין לי כוח לתת את הפרטים של הסרבר. יהיה את ה-IP של הסרבר שלך בדיסקריפשן, אוקיי? מאוסן. shut up, אוקיי? רק שתדעו, פרץ לי לבין איתמר ויכוח אדיר. שתוק, את הפה שלך. ולקחנו, כדי שלא תחשבו שאנחנו האקרים וכאלה, אנחנו צילמנו כמה טייקים לפני שהסרטון התחיל, והעצים עדיין עלינו ממקודם. אז, אבל השלמנו. אני ואיתמר השלמנו, וזה הכל סבבה עכשיו. הם כבר חוצבים פה מערות, כן, ומצטער על הסרטון הקודם. וואו, תראה, וואו, מכרה נטוש, נייס. אין עליה כלום. סקלטון, זומבי ויליג'ר. מה אתה זומבי תקיף אותך? אוי, תמות כבר, זומבי מניאק. לא, אני אמות. ואני מת. אני מתתי. נייס. I'm dead. ומצטער על הסרטון הקודם, זה נעצר ב10 דקות, כי אני ידעתי שבהרבה גיים החינמי יש 10 דקות. ועכשיו טיפי. AIVW534. כולם אנחנו משתמשים במפה הזאת רק בטיפי זה ושום דבר אחר. רגע, יש לי עוד משהו להגיד, שכחת לו. את זה לכם לא אשכח. אביב ילד טמבל. אותך טמבלית. כמו סרגי, זה נכון. כמו סרגי, זה נכון. אף אחד מכיר את סרגי, אז אתה תבין. כן, סרגי זה חבר שלנו. נייס. אוקיי, אז אנחנו עכשיו על 4 דקות ולא עשינו עוד כלום. תזכרו את זה. יש לנו עוד 6 דקות. טוב, what the fuck, איפה אתם? לא, אני מת, לא. ייי, איזה... ניצלתי בזכות לאגים. פעם ראשונה. לאגים מצילים אותך בפעם הראשונה. אוי לא, איזה באסה. שמים פה לכל את האוכל, איזה מוח. אור, תעשה לי טיפי. איך אתה היום פיירפייס? נו, זה טיפי. תעשה לי אין לי כוח. טיפי. רגע. איפה עוד מהלרון שלי? היה לי עוד מלא. נכון. קח את ה-27 שלי. קח. וואלה, אור. תראה, הם כבר התחילו פה בסבבה שלהם. זה לא הולך להיות הבית שלנו. בחיים לא. יש. מצאתי ווטרמלון סיד. פמפקין. זומבי! מלא. הוא הביא לו. מצאתי גם זומבי, אתה יודע?
הוא הביא לי. אתה מרביץ לי. יש פה עוד צ'סט. יש 2 דיימונד. וואו, נתקעתי ב... מה? what the fuck? יש כבר 2 דיימנד? טוב, בוא תעזור לי להרוג את הזומבי הזה. לא חשוב. 2 דיימנד בצ'סט? היה 2 דיימנד? תביא לי אותם. לא, אני פשוט צריך דברים. לפי שאתה צריך דברים, לא? טוב, אני עושה קסם. אוקיי, אני עושה קסם. יש לי דיימונד. אז הקסם לא עבד. ניסיתי לעשות גיים מוד, אבל הוא עצר. what the fuck? פיירפייס לקח את הדברים והלך. יש לך דברים להביא לי? אני צריך אוכל דחוף. כן. תביא לי כל מיני דברים, תביא לי גם חרבות. ספאונר. סתם יש לי. ספאונר! כן, ספיידר! what the fuck? what the fuck? בוא לפה, המחורה, תביא דברים. שנייה, אני הורג אותו. לא, תמות כבר כמה זמן. זוזי מטומטם, אתה נכנס לי בפרצוף? סליחה! ככה הלחם שלך כך. מה, לא לחם, אני צריך נשק. יש... אור, תהי פתאומי, אבל אני חייב נשק, מה אתם? לא רוצה... מה פורום? אנחנו כבר עשינו חצי בית. איזה בית? אין פה בית. איפה בית? איבדנו אותו. זה לא בית, פה לא יהיה הבית שלנו. לא, חצי בית. כאילו לא בית. זה... קיצר לא משנה. אבל אנחנו עשינו שם את ההתחלה רק. איזה כיף לי, אני יכול כבר לעשות חרב ודיימונד. אני מביא וודן פלנקס, נעשה איתם סטיקס ונעשה חרב ווד. לא, נעשה חרב מסטון. יש לכם, הבאתם איירון? אני אביא לך איירון. למה קמפסטון? תביא איירון. שיט. קריפריסט עף בלב. איזה גבר. טריה בודדת. וואי, כמה כיף, ספיידרס. יש שם טונות אבל, טונות. משהו וואי, מטורף. מצאתי מקום שלום לבית. אבל אנחנו לא עושים את זה פה למטה. למה לא? טוב, אנחנו מסתדר. כל המובים, לא נוכל לישון בלילה, כל המובים פה. עוד צ'סט, מצאתי עוד צ'סט. והיא ריקה, ייי. למה אני תמיד, אני מוצא את הדברים המחורבנים. כן, זה היה קורבן. What up, bitch? What up, bitch? אל תפחד, אני אקח לך את הדברים ואשמור אותם לעצמי. תביא לי את הדברים. איפה הדיימנד זורד? לא עשיתי דיימונד סורד. איפה הדיימנד? שיט. טוב, לא אכפת לי, יאללה. תביא את החרב ואת הפיקקס ואת האיירון. אתה בסדר, אני מביא לך, חכה. קח. מה אני צריך את כל הזבל שלך? זה אתה, זה שלך, זה הכל שלך. בסדר. לא, בחצי מקום. קול והאיירון. אני מחכה. זהו, וקבלסטון. ומה עם הקבלסטון פיקקס? לא קיבלתי, קבלסטון פיקקס. כזה דבר? סטון פיקקס. תחסום את החרא הזה כבר, יאללה. what the fuck? זה מטומטם. יש פה מים, זוז. יש לך שמתי. עכשיו עלבתי שופך עליך. יש פה מלא קול ובית. יש פה בית. וואי, אנחנו עוד מעט צריכים לסיים את הפרק. זה הפייל של הסדרה, כן, זה פשוט הפייל. וואו, אנחנו צריכים לסיים. איזה באסה. מה? אנחנו נעשה גם חלק 3, אל תדאגו. נכון. להתראות לכם. ביי.